חג שמח. האמת לאמיתה, אומר לכם שאני הקטן והדל מאוד מאוד מתרגש להיות כאן. למה? א' בלתי ציון. המקום הזה הוא מקום שבאמת אני זוכה לראות את התלמידות היקרות עם רצון, עם אהבה לקדוש ברוך הוא, עם רצון להתעלות, להחזיק מעמד, להקים בתים של תורה ויראה. זכות גדולה מאוד בשבילי. אבל האמת לאמיתה, שלהיות בחנוכה עוד משמח אותי במקום של מסירות נפש. אני אומר לכם שתדעו, לא מובן מאליו בכלל שתלמידות יקרות כמותכם בשעה כזו, אמצע חופש, עוזבות הכל ובאות כאן לשמוע את דבר השם. זה לא מובן מאליו. זה זכות גדולה מאוד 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 מאוד. אני בטוח שאם אתם תסתכלו שם לפינה, אתם תראו את הקדוש ברוך הוא והמלאכים. רואות? לא רואות. תקני טוב. קדוש ברוך הוא והמלאכים, שאומרות, חזו חזו בני חביביי. אז לכן באמת אני מאוד שמח להיות כאן איתכם היום. אני רוצה ממש בקצרה איזה נקודה קטנטורית. בחנוכה יש דבר שאין בשאר החגים. מה זה הדבר הזה? חוץ מחנוכיה כמובן. נו? מסיבה. מסיבה. כל אחת כאן כבר אכלה איזה 17 סופגניות בטח. כל יום הכוונה. נכון או לא? לא. לא? אז זה לא טוב. אני הייתי באיזו הרצאה, דיברתי באיזה מקום, ישבה מישהי ליד השולחן, היה סופגניות. ראיתי בהרצאה שלי כל 10 דקות לקחה סופגניות. רק בהרצאה שדיברתי היא אכלה איזה 9, לפני כן אכלה עוד 3, כשהלכתי עוד איזה 4, ארגז, יכולה לשים שלט, במחירה. זה יומן. אבל רציני עכשיו. זה חג של מסיבות. כל אחד כאן לא עשתה מסיבה בבית. משפחה, אמא, סופגניות, דברים טובים. זה חג של מסיבות. כל הרי ישראל. אולי השנה בגלל הקורונה, זה חודה לכללה. אז קצת היה פחות. אני שואל אתכם צדיקות, על מה המסיבה? על מה חוגגים? על הנס. נהדר. הנס שהיה מתי? מתי? מזמן. מזמן. נו. צודקת. ואני אומר לכם על הנס שקורה היום. בימים ההם, בזמן הזה, היום, וזה אני בא להגיד לכם. כולם חושבים, חוגגים על מה שהיה. עוד, אמת, קבל. אבל תדעו שאני בא לחדש לכם היום, לא אני לא מחדש. אומרים את זה. בימים ההם, בזמן הזה, היום יש ניסים גדולים לבני תורה ובנות תורה. אבל לא יום כל כזה הוא חג. נכון. חג הזה דווקא עכשיו, בגלל מה שהיה. אמת? אמרתי שצודקת. אבל גם אני, בוא נהיה 50-50. אני אמרתי שזה צודקת. זה מתחיל ממה שהיה, צודקת, במיליון אחוז. חוגגים דווקא היום, כמו שאומרת הצדיקה פה. חוגגים היום. כמו שאומרת הרבנית, צודקת. מכוח מה שהיה, אבל בזמן הזה, זה קורה גם היום. למה כוונתי? מה אני מתכוון להגיד לכם? אני אסביר לכם.
לי כואב, ואת זה אני רוצה לשנות היום ברגעים שנשב ביחד, שלפעמים יושבת כאן איזה מישהי, ואולי, אולי, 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 אומרת לעצמה, אני בתורה, צניעום, טלפון, אולי שם נחמד, אולי שם מרוויחים יותר, אולי שם יותר כיף. קורה, בוא נהיה אמיתיים. לא לכם, לי. קורה. מחשבות. רבות מחשבות בלב איש. שקר. החשמונאים לימדו אותנו שמה שאומרת הצדיקה בימים ההם, לימדו אותנו שבזמן הזה יש עוד חשמונאים. וכל אחת ואחת מכם יש לה שם? תוסיפו לשם שלכם חשמונאית. אני יוצא טוב. איך לא מצדקת שדיברה מקודם? יפית. דוגמה, יפית. יפית החשמונאית. גבלת. חשמונאית. כל אחת מכם תוסיף לשם שלך חשמונאית. כי אתם שאתם באות בשעה כזו לשמוע דבר השם. אתם שאתם בשעה כזאת באות בצניעות, בקדושה, עם אהבה להשם, עם גדולי ישראל, עם תקנון. בימים ההם, בזמן הזה, תדעו שכל אחד תזכה לאשרינו מטוב חלקנו. תזכה לניסים גדולים מבורא עולם כמו החשמונאים. אז זה פעם והיום. ניסים גדולים. אני רואה את זה בחוש. שבנות תורה שמשתדלות, שמתאמצות, זוכות. ואת זה באתי להגיד לכם היום. אני רוצה שתחזרו הביתה ותגידו לאמא, אמא, בואי נרקוד. כן? בואי נרקוד. ותגיד לך, יפית, השתגעת, מה לרקוד? תגידי לה, אמא, לרקוד שזכיתי להיות בתורה, מה את לא מבינה את זה? לרקוד שאשרינו מטוב חלקנו. לרקוד שזכינו להיות בדרך השם. זה העושר הגדול בעולם. אני חייב לספר לכם משהו. מחריד. תתעלפו. מה אכפת לי? אבל תביאו את המסר. הייתי בחולון. והלכתי שם לאיזה בית ספר, סמינר, מדבר, תיכון. הגעתי מוגדר קצת, אז חיכיתי בחוץ. תוך כדי שאני מחכה בחוץ, מגיעים משפחה. עוד לא זכו להיות תל ציון. אבא, אמא, בן, ורטן כזה ככה, עם חוצה פתוחה, קרועה, ג'ינס קרועה, וכלב. שתי ילדים חמודים. בית. אני עומד מאחורה, לא מדבר מילה. נזהר מהכלב, אין לי עסק איתם, פחד מכלבים. פתאום, הבן עובר לאמא שלו. אמא! תביא 200 שקל. אמרת לו, למה? אומר, אני רעב, אני הולך לקנות סושי. סושי, בושי, לא יודע מה. סושי. אמרת לו, לא עכשיו. נו, תני כבר. אמרת לו, לא עכשיו. מסתכל עליה, אמרו לה, חצופה. לא התאהבתם? אף אחד. תתעלפו נו. אני לא מאמין.
ילד אומר לאמא, הסתכלתי, והיא אומרת לו, שטר, שטר, שטר. וגם כן, את איבא בלשון הבא. חרוזים היפים שלהם. יבדים, להתפלא עליהם. אבל לא יכלתי להתאפק. הלכתי לאבא. אמרתי, מה אתה יכול להיות? ירביץ לי? אה? אני אומר, אתה יכול לפרע. ידע למה זה. עשיתי לו, גבר, גבר, מה נשמע? כן. תגיד, איך קוראים לכלב החמוד? לא לכלב, לבן. אמרו, לסי. אמרתי, לסי, זה שם יפה. לסי, מה זה שם שלה? על שם אבא, אמא, סבתא, מי זה? אין לו חברים. אני אומר, תגיד לי, רציני, ככה בן מדבר לאמא? ככה בן מדבר לאמא? אם זה הבן שלי, אני תראה אותו, אבין, תראה אותו, פתח לי תראה אותו, אני מסתובב ככה חצי שעה. ככה בן מדבר לאמא? לא יודעת מה, הוא אמר לי, אם לא התעלפת לי קודם, עכשיו אתם מתעלפות. מה אכפת לי? רציני. הוא אמר לי, סליחה, אתה מבין בחינוך? אמרתי לו, לא, אבל אתה מבין, ובאתי לי ללמוד מקורות היועץ החינוכי. הוא אמר לי, שמע, היום זה מקובל מאוד. היום ילד אומרים לי, אמא חצופה, מה קרה, מה יכול להיות, מה מרביצים, מה מרביצה, מה מרביצה, מה קרה, מה לא הבנתי, מה אתה רוצה, מה? אתה לא מכיר את הדור של היום? זה חשוב מאוד החברות הזאת. החברות והפתיחות הזאת. לא הבנתי. לא הבנתי. אז הבנתי שכנראה אבא צודק. היא חצופה, הוא חצוף, זה בסדר. כל טוב. אני אומר לכם, אני לא הבנתי. אני בהלם עד עכשיו. זה יבנים! אתם, שלא קולטות את זה, שהתעלפתם, רק בזריזות קמתם, אתם חשמונאים. לא יקום ולא יהיה. דרך ארץ, כיבוד הורים, צניעות, קדושה, כשרות. על זה צריך לרקוד. על זה היום באים הביתה ויפית רוקד אמא שלך. על זה. זה באתי להגיד לכם. נתחיל להרים את הראש ולהגיד אשרינו וטוב חלקנו. כמה הזכות שלנו שאנחנו בנות תורה. לא להוריד את הראש. להתגאות בזה. אז אספר לכם סיפור. אבל אני רוצה שסיפור הזה, כל אחת ואחת מכן תספר בליל שבת בבית. סגור? עד שולחן שבת. אחרי שאמא מקישה את הקפילטפיש, תגידו, אמא, לעצור, אני רוצה לספר סיפור שסיפר הרב זאיד בשבוע. מקובל או לא? היום שולחן שבת בנוי מסבירות שבת, קידוש, ברכת הבנים, סבירות שבת, דברי תורה של אבא, סיפור של הרב זאיד. סיפור מדהים, מדהים. שמעו צדיקות. יש לי בת, קוראים לה תהילה. ילדה מקסימה, מוכשרת, מזכירה את אבא שלה. צדיקה הזאת אומרת לי, אבא, תעשה טובה. יש לי בקשה, הוא סיפור מדהים. יש לי בקשה. אני צריכה להוציא משהו מהדואר. להוציא מהדואר, איזה חבילה. נו. היא אומרת, אבא, אין לי זמן ללכת לדואר. לך יש רכב, אם אתה יכול על הדרך להביא לי את זה. אמרתי, בסדר. בקשה, בקשה. לדעת טובה בסך הכל.
בסך הכל אני לא אומר כללי, אבל בסדר, לא. תעודת זהות, ייפוי כוח, אני החתומה מטה מיפת כוחו של אבי הצדיק, תעודת זהות, להביא לי את החבילה, שם בכיס. עושה לדואר. מגיע לדואר בן גוריון, רמת גן, אין חנייה. מחפש חנייה, אין. פתאום יוצא יהודי נכה, רכב נכה מה שנקרא, אני רוצה לסלח לי, אתה רוצה בחנייה? חנייה שלך פרטית, אני יודע, אני רואה, בבקשה, תן לי לחבוץ פה. אומר לי כבודו, לא אכפת לי, אבל רבע שעה, אני קונה משהו ואני חוזר. לא סגור, כמה ייקח כמה שעה? כמה ייקח דואר? איזה נחלות? שיק צ'ק. איי, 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 אני מגיע לדואר, אני לא מאמין. ערימה של אנשים. מה קרה היום, הפגנה? לא. סגרו איזה סניף של דואר, כולם גן, בלגן. אני הולך, מוציא מספר. מקבל מספר, השומר, 580. איזה מספר בפנים? אני אומר, סליחה, איזה מספר נכנס? אומרים לי, 410. כמה אנשים בפניי? חשבון, כיתה י' א'? 170. 170, טוב שאחת יודעת. 170. שתי מורה לחשבון. אמרתי שתלמידות לא מחבבות אותה במיוחד. 170! 170 איש לפניי. מה זה אומר? תרגמו את זה לעברית. שק שינה, אוהל, ויש שנתיים שלוש להיות שם. לא? 170 איש. מה אני עושה עכשיו? פתאום מגיע יהודי, קרחת, כולו רגילים, חרבון. נכנס לשומר, עושה לו, אהלן, תוציא לי מספר, אני 266-2-2-2-7-2, תיק, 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 מספר 20 בפנים ותראות 5 תכנס. אני רץ, זה לא שומר, אהלו, מה זה פרוטקציות? או שיכול להיות שזה סתם, אנטי תימנים. לא יודע מה, מה זה דבר הזה? תן לי מה המספרים ההם. מה הוא אומר לי? מה הוא אומר לי? הוא הסמין מה? איפה? פעיל! היא אמרה את זה. הוא הזמין טוב, בא בי דזולה! הוא הזמין טוב, אבל זה זרה! אין לי! אין לי. מה אני אעשה? הפסדתי, אה? אה? מה אתה אומר? לא כן, תעשי כן, לא, לא, כן. פתאום האיש הזה עם הקרחת, מסתכל עליי, צועק, דוס, בוא בא. דוס בוא, דוס בא. אה? כן? עושה לי, דוס, תראה את הטלפון שלך. אמרתי, הטלפון שלי אני לא יכול להראות לך. כי לא רואים אותו. הוא לא נראה. זה גם טלפון שאני אצלצל לאשתי, ופתאום עונה לי דוד שלי, לא, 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 הוא על טבעי, הוא משהו לא מובן. לא עובד, אני מנהר אותו, מתחיל לעבוד. תן ציון, בכלל אין לו קליטה. אני מה פחות ננסה לדבר, אין לי קליטה. אז רק בזה, אני לא יודע. באמת אין קליטה, אין, כותב לי, אתה בכל, צד חוץ בארץ. אין קליטה. אמרתי לו, לא תראה אותו, מותק, לא תראה אותו. הנה זה. הוא צוחק, הוא אומר לי, שמע דוס! ועכשיו עומדים שם איזה 100
50 איש מסתכלים עליי. הוא צוחק עליי ואומר לי, שוודוס, אתה עם הטלפון הקטן שלך, עם כל הדתיים, תישאר בחוץ בלול. חכה שעתיים. אני אכנס צ'יק צ'ק. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. זה שהוא צחק עליי מול כולם לא מזיז לי. למה? למה לא מזיז לי? כי התרגלתי, אה? התרגלתי. אני לפני 30 שנה התחתנתי. הייתה אישה יקרה שהסכמתי לקחת אותה. אמר לי, המדריך נישואים, חיים, תשמע, אם אתה מתחתן עם תימניה, תזכור דבר אחד כלל בחיים, תשתור כל היום. אם לא, אתה פרוט תוך יום. אז אני לבד תקרא לי בחיים. קרא לי סוד נישואים. יותר, להבליק. לא תקרא לזה, זה בית היהודי. אני לא, באמת לא מדיק אותי. צחק עליי, צעק עליי, אני שותק, אני מחלגים בכל אחד. לא ייתן כלום. אבל יש דבר שירגיז אותי. מה ירגיז אותי? שאתה אומר שאני עם הטלפון הקטן, כביכול נדפקתי, אשב בחוץ בלול, לא מאמין בזה. ברוך משלם שכר טוב, ביראיו. אני עם זה, יש לי סיעת הנשמיה. הסתכלתי עליו, קיבלתי מוזה, אמרתי לו, תקשיב, תקשיב אחי. אל תקרא לי אחי. אמר לו, טוב, דוד שלי. אמרתי, תקשיב, אני עם הטלפון הקטן, עם בורא עולם, אכנס לפניך. איך? דבר איתי. הלכתי הצידה, אמרתי, בורא עולם, ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. תראה לו שאני בטלפון הקטן נכנס לפניו. תראה לו. שלבני תורה יש לי סים גלויים. חזרתי לתור. לא תאמינו. פתאום הגיע יהודי, תופק לי על הכתף. אני אומר לו, מה נשמע? אמרתי גבי. רגע, רגע, הרב, בוא שנייה. הוא נשמע. אני שעתיים מחכה פה כבר. אשתי תצלה עכשיו שהיא לא צריכה... היא סתרה את הכל דרך המחשב כבר, והעבודה שלה, הכל בסדר, אני לא צריכה תור. קח את המספר שלי. איזה מספר היה בפנים? 400? 10. איזה מספר הוא מביא לי? 412. אני מחבק אותה, אני אומר לו, אין כמוך בעולם. אוהב אותך. תמיד תהיה בדואר. תקן בשבילי. שאת המספר בכיס, השולה רוצה החוצה. 411 בבקשה. אין פה. 12. אוי, מכאן אחד קופץ. גנב! אמרתי לו, אל תקן קדם, שמור על הפה שלך, שאני לא מפעים אותך לתלמים. אל תקן קדם, דבר יפה. הנה, רשות הדואר, 410, 12. ואיפה הבאת את זה? ואיפה הבאתי? אלוקים נתן לך במתנה. נפל לי פתק משמיים. שאלתי כאן מקודם, איזה פתק נפל משמיים בתפילה של תפילת הבוקר? תפילת שחרית. יפה, צדיקה. היא הקשיבה לבמורי תפילה בכיתה ג' נהדר. ברור שאמר, היה עולם, אמרת ביום? אמרת בבוקר או לא? זה פתק שנפל משמיים לאנשי כנסת הגדולה. ושם כתוב ברוך משלם שכר טוב ליראיו. נכנסתי לדואר.
עם הטלפון הקטן הזה. גבל! יצאתי מהדואר. הרב מסתכל עליי, הקרחת צועק, הרב, הרב, בוא רגע! עכשיו הרב, אומר לי, שמע, אני לא מתרגש מהמויפס שעשית. אמרתי, מויפס? איפה הבאת את הס? מופת, אני מבין, מה זה מהמויפס? מה, אתה חסיד? אולי יש רב חדש עם קרחות וזה? איפה המויפס? הוא אומר לי, אני הייתי דתי פעם. לא מתרגש. סבא שלי היה רב גדול ברמת גן. ראיתי הרבה מופתים. הוא מוריד את הראש ואומר, הרב תברך אותי, שגם אני יחזור לדרך הטובה. כשהוריד את הראש, הצלתי את זה. הבאתי לו ככה, כל מה שעשה לי. אה? אמרתי לו, אדוני, אתה תחזור לדרך, אתה תחזור לדרך. בעזרת השם. הלכתי לחניה, ואיך שהגעתי לחניה, בדיוק רבע שעה. ההוא יוצא מהחניה ואני נכנס. נו? אז זה בימים ההם או בזמן הזה? בימים ההם. זה התחיל בימים ההם, היא צודקת. אבל בזמן הזה, בזמן הזה צריך לדעת שכל אחת צדיקה שיושבת כאן צריכה לדעת אתם ובזכותכם ובזכות העמידה וניסיונות והנלחמה למען בורא עולם, אתם תזכו. בימים ההם, בזמן הזה, צדיקות. הנה, עם טלפון קטן, נכנסתי לפניו. כשיש סייעתא דשמיא, כשהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, הוא ייתן לך מעל הטבע. וזה מה שיקרה לכל אחת ואחת מכן. ואת זה אני רוצה שתבינו היום. שאתם הולכות לזכות בעולם הזה, לא רק בעולם הבא, בעולם הבא ודאי. איזו שאלה. יש מדור גדול בעולם הבא לבנות תל ציון. עיר! של פאר ואדר. אבל בעולם הזה אתם זוכות. אני חייב לספר לכם עוד סיפור אחד קטן. שבת הזאת הייתי במירון. שבת קראת לפניה, אתה נכון. הייתי בזה קבוצה. עברה שם מישהי, הרבנית צילה אריה, אומרת לי, הרב זאיד, מה אתה עושה כאן במירון? אמרת לה, מה אכפת לך? מה שאת עושה, אני עושה. מה זה שאת הפרוץ? לא, הרב זאיד, איזה זכות! את הזכות, זה נכון. מה את רוצה? הרב, יש כאן מאוד מתחזקות. חילוניות. רוצה להתקרב בורא עולם. אתה לא מדבר אליהם כמה מילים. אני בשמחה רבה. 11 בלילה. הרב, נראות. רבע שעה. דיברתי שעתיים. קצת ביקורות חבל על הזמן. התקרבות לבורא עולם. עוד רחוקות. כל אחת עם פיג'אמה. אבל באו שבת חיזוק. באתי. סיימתי לדבר. אני אמרתי להם שבת שלום. תוך כדי שאני אומר שבת שלום, קמה אחת, אמרת הרב זאיד, סליחה, אני רוצה לספר סיפור. אמרת לה, סיפור ממשל לרב זאיד. ואיפה יש לך סיפור? הרב, יש לי סיפור. מה אתה מספר לי? היא מספרת סיפור מדהים. מה היא מספרת? היא אמרת לי, הרב זאיד, אני התחלתי לשמור שבת. יש לי סדרה שנקראת תקראת שבת נחום ונלכה. היא שמעה את הסדרה שלי, ברוך השם, התחזקה מאוד. היא רוצה לשמור שבת. שמרה שבת ראשונה בחיים שלה. אתם מקשיבות? שבת ראשונה בחיים שלה.
תמיד לשמור שבת. אחת יצאה לחברה שלה, שגרה בבת ים, חרדית, אמרה לה, אתם דתיים, אני רוצה לבוא אצלכם שבת. אני רוצה לשמור שבת ראשונה בחיים. מה? שבת ראשונה? ברוכה הבאה, איזה זכות, מה? כן, רק שבת, לא... הגיעה לבת ים. תשמעו צדיקות, סיפור מדהים. היא מספרת. חיפשה מקום לחנות את הרכב שלה, לא מוצאת. מחפשת, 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 והנה היא מוצאת באיזה חניה פרטית. שעוד שכנים אפשר לחנות פה, אמרו לה, חניה מספר 4, שכן לא נמצא, חוץ לארץ. קוצי. נכנסה לחניה מספר 4, חונה. עולה למעלה, שבת קודש. שירי שבת, כוח סוף, דיים דיים שבס, איך סוף שלים, שמחה, אוכל. שמחה מאושרת, אומרת הרב זאיד, אומרת איזה כיף זה שבת ראשונה. פתאום. למדת המשטרה. שכן הזמין משטרה, למה חונים פה? אמרו לו, לא חוסמים, לא כלום, לא, פחתי. באה המשטרה, מצלצלת לפי המספר רכב לבחורה, היא לא עונה, שבת. צועקת בה, רמקול, רכב מספר 4, 2, 2, נא לרדת למטה. מה זה? רכב שלי. יורדת למטה, שוטר אומר לך, צופה, מה עשית עד פה? שאלתי שכן, זה משהו חוץ לארץ. לא משנה, תוציא את האוטו. אתה לא הוציא? אתה לא הוציא? אבל השוטר אומר לה. איך קוראים לזה? יוונים יקפצו עליי. הוא אומר לה. עוד לא מסכימה. בבקשה ממך, אני מתחננת. שבת ראשונה בחיים שלי. אני לא מפריעה לאף אחד. מראים את המשקפי שמש ואומר לה, שבת שוטר אמר לך, תוציא את הרכב. עוד לשבת. הוא אומר, כאן זה לא מדינת הלכה. יש באיראן מדינת הלכה. פה מדינה חופשית. להיות חופשי בארצנו. אומר לה, שוטר, תשמעי, אני בשבילך. אני אעשה משהו, לא רוצה לשגע אותה, בשבילך. תביא את המפתחות, אני רוצה את האוטו. אותה? מה לא? שוטר? נכון? אז מה עושים? אומר לה, שוטר, תקשיבי, אם את לא מוציאה את האוטו, ואת לא מביאה את המפתח, את חללי שבת בשמונה, כי אני אזמין קצין, ישראל עוד יהודים, אני אזמין גרר, ייסע עוד אחד, וירים את האוטו, וזה גרר, מיליון חילול לשבת, ואת תעצרי, עם עוד ניידת. יותר טוב לך? בבקשה, תחליטי. מה עושים? שתקתם, אה? מה עושים? אני שואל, נו? מה עדיף? היא לא תיתן את המפתח. ואז יבוא קצין, וזה עדיף? אה? למה? אבל זה הרבה חילול לשבת. היא בוחרת לא יכולת שבת, היא השוטר בוחרת לא יכולת שבת, זה לא שלכם. יפה. תנו לי פתרון הלכתי. לקרוא לגוי. יש לכם פה קושי שבת? כן. יש, אמרו לי במרפאה. אני כבר מכיר את הציון. נו! אבל אין לגוי, מה היית עושה? אתם צודקות, לפי ההלכה? אבל יש עוד פתרון! מה זה? נו! מי, שמה? לא מפטרים! עוד פתרון, מה הפתרון? למה? איך עוד שבת? אני גם בעד, אבל יש פה עוצקים. מה? שתלך לכלא. תלך לאיפה? תלך לכלא. רוצה לנסות?
אשתך לא שותה, נעשי יומיים. לא, לא היה אשתך לכלת, את נקודה. אבל אני רוצה פתרון. אני אף פעם מפתח. מה? אני אף פעם מפתח, שאם הוא רוצה להתאר שלו. היא לא יכולה לתת מפתח, זה מוקצה. תגיד, אני אף פעם מפתח. בסדר, אוקיי, זה פתרון, שיהודי לא יכולה לשבת, נו. היא לא רוצה להתאר. מי אמרה? כל הכבוד. שמעת מה שהיא אמרה? אמרה אותה אחת לשוטר. תקשיב. אני מוציאה את האוטו. או, מהר. השקט. לא מהר, עוד רבע שעה. לא רבע שעה, קיבה. עמדה, התחילה להתפלל, פרצה בבכי. אמרה, בורי עולם. במילים שלי, אני חשמונאית. שבת ראשונה שומרת. מה הוא רוצה ממני? אה? איי, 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 איי. והשוטר רואה, בחורה בת 26 בוכה. על מה היא בוכה? תשאיר את המפתח! על מה היא בוכה? אני גם בכיתי. שבוע שבוע בכיתי. יום שלישי ורביעי, אני כל היום בוכה. נאבדתי חצי שקל. צאתי מדעתי. למה צריך? תעשו, תביאו לי. לא יאומן! על מה בוכה בחורה בת ישראל? שבת קודש! הוא לא התרגש. עבר רבע שעה אומר לה, שבת את הבחירות שלך, שטויות שלך, קחית אותו, יפתח. מה היום? תוך כדי! הוא מקבל טלפון. הלו, איפה אתה? אשתו, בטלפון. תבוא מהר הביתה, הבן נפל קומה שנייה. ועכשיו הוא בוכה. והוא אומר לה, תקשיבי, הבן שלי הזה שנפל עכשיו מקומה שנייה ברגעים האלה, זה ילד שהגיע לעולם אחרי 14 שנות טיפול. בן יחיד שלי. בבקשה ממך, תתפללי. בזכות שבת, בזכות הדמעות שלך, תתפללי בבקשה שהבן יצא לחיים טובים ולשלום. אם את, בתפילות שלך תסכים, הבן שלי יקום לחיים טובים ולשלום, אני גם אשמור שבת. שבת שלום נסע. עבר יומיים, כשאתה מתקשר אליי, שלום הרב זאיד. מי זה? שוטר. אין לי עסקים שוטרים, יש לי רפורטים מהשטויות שלכם. מה אתה רוצה? אני הייתי בשבת עם זאתי וזאת. היי! הרב, הצדוק שלי שכב בטיפול נמרץ בלי הכרה, בלי סיכוי לקום. ואני מתפלל לבורא עולם, הוא אומר לו, אני ראיתי בחוש, מה זה אני מחייב אותו לחלל שבת? הבן שלי יקום לחיים טובים ולשלום, אני מבטיח שאני אשמור שבת. תלמד אותי איך שומרים שבת, אני רוצה להתחיל. השוטר הזה שבת שעברה הייתה שבת ראשונה שהוא שבר. השבת הקרובה, הבאה עלינו לטובה, הזמנת אותו אלינו הביתה, היא הריח שלו. אחד תקע מפורטים שיבטא לי, יש לי ערימה. שמעתם או לא? מה שמעתם? ועל המלחמות, כשבת ישראל נלחמת על תורה הקדושה, בורא עולם תעזור לי, תן לי כוח. תן לי כוח להתמודד עם יצר הרע, מכירו את השיר החדש? עכשיו רץ עכשיו. תן לי כוח. תן לי כוח, בורא עולם, להחזיק מעמד. תן לי אור. אתם תזכרו. ואת זה באתי להגיד לכם לצדיקות. תזכרו. שכל אחת ואחת מכם מחשמונאים. שכל אחת ואחת מכם אני מתרגש להיות איתכם. באמת, אני מתרגש. אני ביקשתי ברכות. שאתם תברכו אותי. זכות כזאת של בנות תורה של בנות תורה שעה לשמוע דבר השם.
תברכו אותי חיים בן אסתר בבריאות, תגידו אמן. בנחת מהילדים, תגידו אמן, מה יש לכם? זה זכות. חשמונאים של היום, אתם צדיקות שזה לחבות ממה בורא עולם, אשריכם. תזכרו מה שדיברנו. יפית אמרה בימים ההם. אבל זאיד אמר בזמן הזה, כפשוטו, בימים ההם בזמן הזה, תזכרו שמה שהיה אז עם חשמונאים, יש היום עם חשמונאים. וכמה שתהיה יותר חשמונאים, כמה שתלחם למען בורא עולם, נזכה לניסים גדולים בזמן הזה, בעזרת השם. בהצלחה רבה וחג שמח.